בורשטיין עכשיו ינסה ללכת עד הסוף! טל בורשטיין כמו בימים הגדולים. פארקר לבורשטיין! יותר מזה מכבי לא צריכה. בורשטיין נותן פנימה עם הנקודות וגם העבירה. טל בורשטיין מתעורר. מכבי ביתרון. בורשטיין במהלך ענק מצליח להוציא מהדבר הזה גם 2 נקודות וגם עבירה, לוקח 2 כדורים חוזרים בהתקפה כזריקה. זהו בורשטיין עם פניני סל יפה של טל בורשטיין. בורשטיין עושה את ההטיה לפפלבוקס, יפה מאוד על בורשטיין. 10 שניות, אנחנו בשוויון 76. האם אנחנו הולכים להערכה או לניצחון ישראלי? בורשטיין, עדיין בורשטיין, לוקח את הכדור. הזריקה האחרונה, זה נכנס! זה נכנס! זה נכנס! קייטי גם עכשיו את בורשטיין עד הסוף וחוסך אותו נהדר, טל בורשטיין. לטל בורשטיין, זריקה לשלוש ונכנס טל בורשטיין. מפנים בשנייה, ויכול ללכת עכשיו לשלוש. כן! פוגע! שוויון 97! אבל יש זמן עדיין לסל אחד, וזה לא נכנס! ואנחנו בהערכה 97! איזו עבודה של מקדונלד, והוא יכול להשאיר את זה לבורשטיין, זה מה שהוא עושה! יופי טל! יופי מקדונלד!